אהלן, אני בניה. אני לומד עם אוריקי ככה בשישה חודשים האחרונים. לדעתי עשינו קרוב ל-20-30 שיעורים לעכשיו. ואני אגיד בפשטות שלפני חצי שנה, בעצם כשהתחלנו, הייתי עם אפס כלים בכל מה שקשור להפקה ולאסיפה של היצירה שלי. ונכון לעכשיו אני מרגיש בנוח להפיק מוזיקה אלקטרונית, ואני מרגיש בנוח להפיק את היצירות האקוסטיות שלי. ואלו דברים שמאוד ברור שבלי הליווי של הורים לא היו מתאפשרים עד היום. אז אם ככה יש התלבטות בנוגע לכלים השונים שיש לו להציע, גם בהקשר של רמות שונות, התשובה היא המון. ובכיף וחיוך מאוד גדול ובענווה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, הוא בן אדם שאני מאוד מעריך בתור מוזיקאי, ומאוד ידע לשמור ככה לכל אורך הדרך על טון מאוד חברי, ולהישאר מאוד בגובה העיניים, ולהמשיך להרגיש שהוא לומד בתור מורה. זה לפחות מה שאני קיבלתי. ממליץ בחום.